תוספת מעניינת לטבלה שמצא איגור פסצקי. אם כן, הוא מצא דורון ויסטום, כמובן שהוא ידוע פרופסור איפס התחיל במחקר הקודם בתורה משנת תו של המדבב, לא יומן, מופיע פה מתו של המדבב, וכמובן הצופן של צופן שמיים ותורה היששתה, כן, הוא הישש את זה, הוא נתן לזה בסיס מדעי, ולכן זכה להיות אהוב שמיים. מה שמצאנו פה עוד מעניין זה את השנה שלנו, תו של הענבר, מצא שמיטה שזמן ראוי למשיח כמובן, ויופס שבשנה הזאת באמת הוא יופס, מאוד מעניין, וכבר ידוע שברוך השם חברת פינלייט בארצות הברית מפיצה את הקודים, והשנה הזאת תקווה גדולה שזה יופס עוד בצורה מאוד חזקה. כן, טבלה מעניינת ומשמעותית.